אנחנו בסעיף קוף. אמר פוזי, בחיגון זה תנוח הנפש לקבל דעת בלי ספק ובלי פקפוק. בוא נביא לעבדים משעובדים רדלים וייעד להם שיצאו מן העבדות לשעתם, באופן ההוא, בלי עיכוב ושהייה, ושיכניסם לארץ כנען, ובה שבע אומות שכל אחת מהן חזקה מהם, ויתאר לכל שבט חלקו מהארץ לפני שהגיעו אליה, והושלם כל זה במשך זמן מועט במופתים נפלאים. זה מאמת עוצם השולח וגדולת השליח ומעלת אלה אשר נשלח אליהם עליהם בייחוד. ואילו היה אומר, אני נשלחתי ליישר את כל העולם, ואחרי כן לא היה דברו מגיע אפילו לחציו, היה דופי בשליחותו, מפני שלא הייתה נשלמת כוונת השם בזה, והיה מונע השלמתו להיות ספרו עברי, והוא מחייב את אומות שבא והודו וחוזר לבינו ולעשות מה שכתוב בו, אם לא אחרי מאות שנים, אם יזדמן להם להשתנות אליהם בגלל כיבוש או שכנות, לא בשל ראיית הנביא עצמו או נביא אחר המעיד עליו ומאשר את תורתו. אז כן, אמר הכוזרי, באופן זה תאות הנפש לקבל דברים אלה כתורה, בלי הטלת ספק ופקפוק, כי מקור הציווי הוא מהאל, שאין ספק בשליטתו במציאות. כי למה תאות הנפש לקבל את הדברים? והוא מסביר, איך אתה יודע שהאל אין ספק בשליטתו במציאות? כי הנה זה בא לעבדים רדויים בשעבודם, נביא, ויעד להם שיצאו מעבדותם מיד בלי דחייה ועיכוב, ושיכניסם לארץ כנען והודעה ביד שבע אומות שכל אחת מהן חזקה מהן, והתווה לכל שבט את חלקו בארץ עוד קודם שהגיעו אליה. וכל זה התקיים בזמן קצר במופתים נפלאים. זה מאמת את גדולת השולח ואת כבוד השלוח ואת חשיבות מעלת אשר להם נשלח במיוחד. מבטא בזה המלך באופן תמציתי את מה שהרשים אותו בכל הדברים ששמע מן החבר. ניכר שהמלך מתפעל ממשכיות הכסף שבהרצאת הדברים. הוא תופס את הצד החיצוני, המופתי, הראייתי, אך כלל אינו עומד על תפוחי הזהב, על הראייה שאחריה אין צורך לא בראייה ולא במופת. הוא אינו עומד על העניין האלוהי החי בסגולת תכונתם הפנימית של ישראל, על ספרת החיים המיוחדת שבעם המעצבת את אופיים, את עומר חייהם, את ערכם, מעלתם. הוא אינו עומד על ההוויה הפנימית שהיא-היא אמונתם ודתם המחוללת את רוח התרבות הייחודית שלהם ואת כללי ההתנהגות הנגזרים ממנה, את התורה והמצוות כולה. ולכאורה, יש מקום לתהות מדוע החבר אינו נעצר בנקודה זו ואומר למלך, אמנם מה שאתה מבין נכון, אבל אתה אוחז רק בקליפת הדברים. ואף שאומנם מתוקה ויפה היא, אבל היא איננה עצם העניין. מדוע אין כל זכר בהתפעלותך לכל מה שדיברנו על העניין האלוהי, המופיע כצורה נשמתית בעולם ומתרכז באדם, ויוצר כמו את תבניות השפה, מקצב הזמן ובסיס הספירה שברוח האדם הכללי, כך גם את תבנית ההתנהלות המעשית, התורה ומצוותיה, ברוח ישראל הייחודי. וכאן רושם דבריי שמקור חיוב התורה אותנו הוא בשרות הדבר הזה, העניין האלוהי שבאומה, בראות רשמי העניינים האלוהים הנכבדים שנכונו החומרים לקבל אותם.
בהתחברות כבודו אלינו מפני שאנו הסגולה מבני האדם. את המצוות תאות הנפש לקבל, מאחר שזו הקטגוריאליות הנפשית העצמית שלנו כעם. התוכן הנבואי אצלנו הוא לא רק אינפורמציה חיצונית ממקור אמין המעיד על מעלתו של המשלח, השלוח והקהל שאליו נשלח, אלא עוד עמוק מזה, הוא הופעת הנבואתיות שהיא הצורה האידיאלית האלוהית המעצבת את נשמת ישראל. הנבואתיות שהיא זרם החיים המתגלם במצוות האלה. ואולי מתלבט החבר באפשרות שאין זה נכון שהמלך לא קלט כלום מן התוכן העיקרי. ואומנם כן מבחין בספרת החיים הפנימית עליה מצביע החבר, אלא שהוא מתפעל מן העובדה שספרה זו עושה את רישומה המפליא גם במציאות החיצונית, בהיסטוריה המתעצבת בהתאמה לדמותה וצלמה של הנשמה הפנימית, ומבליטה במאורעותיה את התוכן הפנימי העצמי. על כן, על מנת לברר ולוודא את הבנתו של המלך את הסוגיה העיקרית הזאת, בניגוד להזדמנויות הקודמות, שכאשר ניכר שהמלך מבין את הדברים בצורה שטחית, הניח החבר למלך בהבנתו והמשיך איתה, בהנחה שהוא ילך ויבין יותר ויותר בהמשך, כאן ילך החבר וייצור בדיאלוג התנגשות בין האוריינטציה של הכוזרי ובין האוריינטציה שלו, ויאלץ בזאת את הכוזרי לשים לב לתפוחי הזהב שבדברים. כדי ליצור את ההתנגשות הזאת, שם רבי יהודה הלוי את הדברים הבאים בפי המלך בתור בסיס להערתו של החבר, שתוביל את המלך לשאלה שבעקבותיה יאמר לו החבר, אם כך אתה אומר, שכחת את עיקר מה שדיברנו. מערער המלך בקול, רגע, אתם צריכים שאני אחזור על מה שקראתי פה עכשיו? עוד זה היה ברור, מישהו רוצה שאני אחזור? לחזור? נחזור. אומר הכוזרי, באופן זה, תאות הנפש לקבל הדברים, לקבל דברים אלה כתורה בלי הטלת ספק ופקפוק. הדברים שלך מאוד משכנעים. למה? מה כל כך משכנע? למה תאות הנפש לקבל את הדברים האלה כתורה בלי הטלת ספק ופקפוק? אז הרעיון הוא בגלל כי מקור הציווי הוא מהאל שאין ספק בשליטתו במציאות. איך אתה יודע שזה מהאל שאין ספק בשליטתו במציאות? כי זה הסיפור שלכם. הנה זה בא לעבדים רדועים בשעבודם, נביא, ויעד להם שיצאו מעבדותם יד, בלי דחייה ועיכוב, וישכניסם לארץ כנען, והודעה ביד שבע אומו, וכל אחד מהם חזקה מהם, ויתבע לכל שבט את חלקו בארץ עוד קודם שהגיעו אליה. בכל זה יתקיים בזמן קצר במופתים נפלאים. אז זה, שהוא מדבר ועושה גוזר ומקיים, אז זה מאמת את גדולת השולח ואת כבוד השלוח ואת חשיבות מעלת אשר להם נשלח בזוחד. אז זה, מאחר שזה המצב, אז תאות הנפש לקבל דברים כאלה כתורה, כתורה בלי הטלת ספק ופקפוק, כי ברור, לא יכול להיות משהו יותר מרשים מהשולח, המשלח וה... השולח, המשולח והמיועד אל השליחות. גדולת השולח, כבוד השלוח ואת חשיבות מעלת אשר להם נשלח במיוחד. אז דבר כזה, אז יוצר נכונות נפשית לקיים את הציוויים שבתורה. מבטא בזה המלך באופן תמציתי את מה שירשים אותו בכל הדברים ששמע מן החבר.
הנקודה הזאת, זה מסכם לא, לא רק את הסעיף הקודם, ששם מדובר על, על המפרט הגדול של הקורבנות, אלא הוא אומר, מכל הסיפור, זאת אומרת, פה בנקודה הזאת מסתכם, מסתכם הרושם של החבר, של המלך, מדברי החבר מאז שהוא נשאל, טוב, בוא נחזור לעיקר העניין, איך קמה דתכם? אז הוא סיפר, איך קמה דתכם, והנה, אז עכשיו הוא מתמצת ואומר, זה מה שהיה שם. נשלחו הזקנים האלה אל העבדים, שחררו אותם והביאו אותם לארץ ישראל, בדיוק כמו שהבטיח להם האל. והכל מתקיים בדיוק לפי התוכניות ובניסים ונפלאות. אז נו, אם האל עכשיו על ידי השלוח הזה גם מצווה כל מיני ציבורים, אז מה, הוא מוכן לקיים מצוות האל שמסוגל לשלוט בצורה כל כך מוחלטת במציאות? אז זה התמצית של מה שהוא הבין מכל הרעיון של, שהוסבר לו פה. מבטא בזה המלך באופן תמציתי את מה שהרשים אותו בכל הדברים ששמע מן החבר. אבל בעיקר, כשהמלך מתפעל ממסקיות הכסף שבהרצאת הדברים, כלומר הוא תופס את הצד החיצוני, המופתי, ראייתי, הכלל אינו עומד על תפוחי הזהב. לא עומד על הראייה שאחריה אין צורך לא בראייה ולא במופת. הוא אינו עומד על העניין האלוהי החי וסגולת תכונתם הפנימית של ישראל, על ספרת החיים המיוחדת שבעם המעצבת את אופיים, את עומר חייהם, את ערכם, מעלתם. הוא אינו עומד על ההוויה הפנימית שהיא-היא אמונתם ודתם, המחוללת את רוח התרבות הייחודית שלהם ואת כללי ההתנהגות הנגזרים ממנה, כלומר את התורה ואת המצוות. הוא בכלל לא מבין את הממד הזה, על כל פנים, אין שום רמז להבנת או תשומת לב לממד הזה בדבריו. ולכאורה יש מקום לתהות, מדוע חבר אינו נעצר בנקודה זו ואומר למלך, לא הבנת כלום. או לא נכון שלא הבין כלום. זה צריך להגיד לו בצורה נעימה יותר, צריך להגיד לו, נא מה שאתה מבין, זה נכון, נכון. באמת נכון, אבל אתה אוחז רק בקליפת הדברים, לא היה הרעיון העיקרי שניסיתי להסביר לך. ואף שאומנם קליפה היא מתוקה ויפה היא, זה נכון, בסדר, נכון, כל מה שאתה אומר נכון, אבל היא איננה עצם העניין. לא בשביל זה כתבתי את הספר הזה. את זה יכולת להבין גם לא היית קורא את התנ"ך מאז שהיית בגיל הגן, זה מה שהיית מבין מסיפורי המקרא. לא צריך לכתוב ספר כל כך מתוחכם, שבו המשכילים יבינו. למרות שהמימד הזה זה מתוק ויפה, אבל זה לא עצם העניין. והיה צריך להגיד לו, ומהו עצם העניין? אז תשים לב, דיברתי איתך המון דברים, שמשום מה, מכל הדברים שדיברתי, אתה לא מזכיר שום דבר. מדוע אין כל זכר בהתפעלותך לכל מה שהדברנו על העניין האלוהי המופיע כצורה נשמתית בעולם ומתרכז באדם? כשמה התחלתי לספר לך על חמש מדרגות שיש במציאות? למה זה קשור במה שאתה מתאר? וכשמה סיפרתי לך שהוא יוצר תבניות השפה מקצב הזמן ובסיס הספירה? מה זה רק בא לשכנע אותך ש... העולם הוא לא קדמון, הוא נברא. זה כל מה שהתכוונתי להגיד לך, זה מה שהבנת מכל הזכות דבריי. למה לא שמת לב, לא קלטת, שכמו שהוא יוצר את תבניות השפה מקצב הזמן ובסיס הספירה שברוח האדם הכללי, כך הוא יוצר גם עוד תבניות. תבניות ההתנהלות המעשית. שזה התורה ומצוותיה. אמנם זה לא מופיע כתבניות החיים של האנושות הכללית, אבל זה תבניות הרוח של ישראל. זה הדבר הייחודי בישראל. היכן רושם דבריו שמקור חיוב התורה אותנו ובשרות הדבר הזה, העניין האלוהי שבאומה, והראות רושמי העניינים האלוהים הנכבדים שנכונו חומרים לקבלם, בהתחברות כבודו אלינו מפני שאנו הסגולה מבני אדם. איפה הרעיון הזה ניכר בדבריך? איפה ניכר ש,
נפל לך הסימון בנקודה הכי חשובה. אז מה צריך לספר על סגולת, שאנו הסגולה והתחברות כבודו אלינו? האם כל הרעיון של הסגולה זה רק שלקבוצה הזאת הוא עושה את המופעים המדהימים של הניסים שלו? ושולח את הנביא ומה שאומר להם מתקיים והכל נעשה מתוך. אז סימן שאנחנו חשובים, כי הקדוש ברוך הוא מתעניין בנו. אבל כל פנים, לא בחר לעשות את מופע הקסמים שלו לפני כל קבוצה אחרת, רק לפנינו. ככה הבנת את המושג סגולה? בשביל זה סיפרתי לך על זה. ככה הבנת את המושג התחברותו? יתברך איתנו. אז אתה לא מבין כלום. את המצוות, תאות הנפש לקבל, לא בגלל מה שאתה אומר. לא בגלל ודאות המשלח, השלוח והמשוב והנמענים, אליהם נמשלח. אלא אני ניסיתי להסביר לך שאת המצוות האלה, תאות הנפש לקבל, מאחר שזוהי הקטגורליות הנפשית העצמית שלנו כעם. קטגורליות, זאת אומרת תבניתיות פנימית. כמו שהקטגורליות של רוח האדם זה הספירה, השבוע והשפה. התוכן הנבואי אצלנו הוא לא רק אינפורמציה חיצונית ממקור אמין המעיד על מעלתו של המשלח, השלוח והקהל שאליו נשלח. כי לא יכול להיות שסתם עבודה בעיניים, כי אחרת איך יש ניסים נפלאות כאלה? זה לא הנקודה. אם כך אתה מבין, אתה מבין שכל הנושא של הנבואה זה רק ודאות באינפורמציה. אבל זה לא מה שניסיתי להסביר לך. אלא עוד עמוק מזה, לא שאין את המימד הזה, זה רק, בהחלט יש את המימד הזה, זה משכיות כסף. אבל עוד עמוק מזה, התוכן הנבואי אצלנו הוא הופעת הנבואתיות. והנבואתיות היא הצורה האידיאלית האלוהית המעצבת את נשמת ישראל. הנבואתיות שהיא זרם החיים המתגלם במצוות האלה. אז למה הוא לא מגיב ככה? ואולי, אז אני מתכוון להגיד שהוא כן מגיב ככה. אבל הוא רק מכין את ה... כמו שנוהגים להגיד, מרים להנחתה. זאת אומרת, פה רבי יהודה הלוי הולך ומוביל את הדיאלוג לכך שהוא... ובסוף הוא יקה בו, נגיד לו, כך אתה אומר, שחרת הכל ודיברנו. אבל הוא מקדם את זה לאט. אולי מתלבט החבר באפשרות שאין זה נכון שהמלך לא קלט כלום מן התוכן העיקרי. והוא רק מצביע על משכיות הכסף, ותפוחי הזהב פשוט נמחק ממנו. אולי לא ככה. ואולי הוא אומנם כן מבחין בספרת החיים הפנימית עליה מצביע חבר, אבל על מה שהוא מדבר, הוא מתפעל מן העובדה שספרה זו היא לא רק נשמתית, זה אמת פנימית, אלא היא עושה את רשומה מפליא גם במציאות החיצונית, בהיסטוריה, המתעצבת בהתאמה לדמותה וצלמה של הנשמה הפנימית. והוא מצביע על מה שהנשמה הזאת נותנת רשומה בעובדות ההיסטוריות הממשיות. שהייתה נבואה, שהיו ניסים, היה הבטחות, הדברים התקיימו, אפילו עיתונאי היה מבחין בזה. אז מזה הוא מתפעל, זה לא רק אמת פנימית, אלא זה אמת שכוללת את הכל עד החוץ. ומבליטה במאורעותיה את התוכן הפנימי העצמי. אז אולי הוא לא מחוק המלך, הוא רק להפך מצביע אולי משהו על... עמוק יותר, בורא, הדברים הם חיים ויש להם הופעה ממשית במציאות. על כן, על מנת לברר ולוודא את הבנתו של המלך, את הסוגיה העיקרית הזו, בניגוד להזדמנויות קודמות, כי אתם זוכרים, כי כבר כמה פעמים אנחנו נצמנו על זה, שהמלך אומר דבר אחד, והמלך שומע דבר שני. ובפעמים הקודמות שזה קורה, אז החבר לא נעצר, אומר, כן, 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 יפה, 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 אבל אתה לא מבין מה שאני אומר. זה ממשיך איתו. ממשיך איתו, כי אמרנו ש... כי סך הכל בסדר, אתה מתפעל ממשהו יפה, בסדר, טוב.
רק הנחת, הנחת העבודה אמרנו, שבוא תמשיך להקשיב, בסוף תבין, בסוף פה לך הסימון. פה הגענו לשלב שבו ייפול הסימון, רק פה החבר יפילו. זאת אומרת, במקרים הקודמים הוא פשוט ממשיך איתו, ופה הוא כביכול ממשיך איתו. ממשיך איתו עוד קצת, ותכף יביא את הדברים להתנגשות. בניגוד להזדמנויות הקודמות, שכאשר הניכר שהמלך מבין את הדברים בצורה שטחית, הניח החבר למלך בהבנתו והמשיך איתה, בהנחה שהוא ילך ויבין יותר ויותר בהמשך. כאן ילך החבר וייצור בדיאלוג התנגשות בין האוריינטציה של הכוזרי ובין האוריינטציה שלו, ויאלץ בזאת את הכוזרי לשים לב לתפוחי הזהב שבדברים. כדי ליצור את ההתנגשות הזו, שם ריאל את הדברים הבאים בפי המלך בתור בסיס להערתו של החבר, שתוביל את המלך לשאלה שבעקבותיה יאמר לו החבר, אם כך אתה אומר, שכחת את עיקר מה שדיברנו. ובמשפט הזה שהוא יגיד, הוא יגיד את זה בסעיף קוף ג', בסעיף קוף ג', שם הוא, שם זה התקפה, שם הוא אומר, אם כך אתה מדבר. ופה הוא פורע את החוב שהוא כבר, הוא כבר ניכר פה, בחזה הזאת. אז אם כן, רבי יהודה לוי ממשיך את דברי המלך כשהוא מהרהר בקול רם. מהרהר המלך בקול ואומר, הוא היה אומר, השליח הזה, משה, כי נשלח ליישר את כל יושבי העולם, ולא היה דברו מגיע לחציו, אז היה פגם בשליחותו. מפני שלא הייתה נשלמת מטרת השם בזה. ויות ספר תורתו העברי היה גורם מונע להשלמתה. אתם זוכרים? כמו הקוראן, זה ספר שלמוסלמים אין ספק שרק אלוהים יכול להגיד דברים כאלה. נו, אז מה אני אעשה, אומר המלך, אני אין ספק שלכם אין ספק, אני לא מטיל ספק בזה שאין לכם ספק, רק אני לא מבין ערבית ולא מבין את המספק הזה. אז אותו דבר פה, יש פה ספר נכתב בעברית, אז הוא כנראה טוב לעברים, אלא מאחר שאין פה שום יומרה מעבר לעברים, אז הנה הוא חותר להסביר שאלוהים אומר ועושה מה שאומר בדיוק. אומנם הוא לא מתיימר ליותר מדי, אבל הוא לוקח משימות ועומד בהם, אז זה יוצר אמינות, זה נקרא אלוהים רציני, לא לא, לא מנסה לבלוע יותר ממה שהוא יכול. ולא היה אומר כי נשלח ליישר את כל יושבי העולם, ולא היה מגיע דברו לחיציו, כי היה מצליח ליישר לא את כל יושבי העולם. אז היה פגם בשליחותו, אבל פה לא התכוון ליישר את כל יושבי העולם, התכוון ליישר רק את היהודים, את העברים. כי אז אם אולי היה מצליח, אז באמת לא היה מכובד. אז לא הייתה נשלמת מטרת השם הזה, ועוד יש עיכוב לתוכנית הזאת הגלובלית, לא הייתה תוכנית גלובלית. עצם היות ספר תורתו עברי היה גורם מונע להשלמתה. כי שלא מתוך ראיית הנביא, או נביא אחר המעיד עליו ומאשר את תורתו, היה נמנע מאומות כשווה והודו וכוזר להבינו ולעשות את הכתוב בו, לאחר מאות שנים. אם כתוצאה משתלטותם עליהם ישתנו וידמו לכובשיהם, או בגלל שנות. עכשיו באמת, בדברים האלה, כשהוא אומר את הדברים האלה, כבר ניכר שהלימוד הזכות שהצעתי להכניס בירור מוחו של החבר למשמע דבריו, שאולי הוא כן מבין, רק מפנו מהצד החיצוני, זה לא נכון, בגלל ש... זאת אומרת, אז מה הוא מבין? הוא שכח לחלוטין מהרעיון שהמציאות היא אורגנית, ויש פה חמש מדרגות, ויש פה עניין אלוהי שעיקרו הוא הולך ומתגלה עד שמגיע למרכז הזה שמו ישראל, אבל על ידי ישראל, על ידי זה, הוא לא באמת פונה רק לישראל, הוא פונה לכל הוויה כולה, ככל מערכת אחת. אבל פה הוא לא רואה את זה, הוא לא הבין את זה בכלל, לא קלט את זה בכלל. אז יוצא שלפי זה בכלל חילוק
חמש מדרגות האלה, זה לא נצרך כל כך. הוא רק רצה להגיד, שמע, היה לנו נביא פנומנלי, נכנס באש, יצא מהאש, לא קרה לו כלום, ובא ואמר להם כל מיני, הכל הוא תופס בצורה פרטית, הוא לא תופס בצורה נשמתית, כללית, מגמתית, לא תופס, לא תפס כלום, לא תפס כלום מתפוחי הזהב. אבל פה בהתחלה, אז הוא אומר לו, אז הוא חוזר ואומר לו, עד רבה, כי ייתכן שהוא גם מרגיש כמו שכבר המלך עשה את זה בעבר, כי בהתחלה, אז הוא אמר לו, אם כן אין התואם חייב את אתכם בלבד, אז הוא אמר לו, כן. אז אם כך, אני רואה ששנדברך שב להיות רזך לשי השמן. הוא אומר, זה טוב בשמיניהו, חכה, תן לי להסביר לך. אז כבר בהתחלה הוא שאל את השאלה, רגע, למה טוב? מה, התורה מחייבת רק אתכם? אם זה תלול מה שאתם ראיתם, אז רק אתם ראיתם, התורה מחייבת. ופה הוא חוזר לעניין. ובתחילה זורם החבר עם המלך, הוא מאשר, מה לחבר, לא קרה משה לתורתו, כי אם תמור, אין של שנה. לכאורה, לא מוסיף פה החבר דבר, אלא רק אומר למלך, נכון, מה שאמרת. אך את הידיעה הזאת, אנחנו כבר יודעים מסעיפים חפב חזיים. אמר הכוזרי שם, אם כן אני רואה שתורתכם אינה נתונה, כי אם לכם, אמר חבר כן הוא. אז אם כן, אני רוצה להגיד לכם, שאם זה באמת מה שנאמר פה, אז זה בזבוז ביו ודף, של רבי יהודה הלוי. יאללה, כבר הבנו את הרעיון, למה אתה חוזר על זה עוד פעם? הדיון הזה כבר נידון, אז למה אתה חוזר על זה עוד פעם? וממשיך החבר ואומר, השם יעד אותם לשוב לזירם על תורתו כל ימים על ידי הנביאים, ועסק הם כל ימי הרצון והזמן שאתה תשכינה בהם. וגם זה, גם את הרעיון הזה כבר שמענו בפסקה י' א', גם פה אתה לא אומר לנו שום דבר חדש, ושוב אתה מפצבס דיו ודף, ושוב אתה חוזר על דברים שכבר נדונו בעבר ואתה לא מוסיף עליהם כלום. לפעמים הוא עושה דברים כאלה, הוא מזכיר משהו בצורה גרעינית ואחר כך הוא מעריך יותר, אבל פה הוא לא מעריך יותר מה שאמרנו קודם. אז מה קורה? גם את הרעיון הזה הוא כבר שמענו את פסקה י' ושלח משה בתורתו ואחר כך כמה אלפי נביאים ואחריו מזהירים על תורתו מיידים בגמול טוב לשומרה ועונש קשה לממרא אותה. אלא הוא הדבר שאני מנסה להגיד לכם, שתי הפסקאות האלה זה במסגרת הרמה להנחתה, אלא שהפסקה הזאת אינה אלא הכנה לשלב הבא שחבר חותר להגיע אליו, והוא חוזר על הקביעות האלה כדי להוביל את המלך לשאול, וזה מה שהמלך ישאל בסעיף הבא. אמר הכוזרי, רגע, ומדוע לא הייתה ישרה לכל? אין זה יותר נכון וראוי בחוכמה? למה אין הקדוש ברוך הוא מיישר בחוקים האלוהים שלו אלא רק אתכם? אין זה יותר ראוי וצודש כי כל האנושות שהוא תהיה מיושרת לפי האמת האלוהית. כאמור, הוביל החבר את המלך לשאלה זו כרקע למתן הדגש לקו תפוחי הזהב שבדבריו בסימן הבא. וזה מה שהוא יגיד לו. בסימן הבא אז הוא יגיד לו, אמר החבר, נו, יש לי עוד שאלה לשאול. אם לא היה, האם לא היה יותר טוב שיהיו בעלי החיים כולם מדברים? אם כן, כבר שכחת מה שקדם בסדר צאצאי אדם, שכחת כל מה שדיברתי איתך. אבל לפני שנגיע לזה, יש לי הערה. אמנם יש מקום להעיר על דברי החבר בסימן קוף א', שלא קרא משה לתורתו אלא תמו ואנשי לשונו, ויעד להם השם חיזוק תורתו והמשך הדורות אל הנביאים, ועשה כן כל זמן הרצון והשרת השכינה. שאולי לא חזרה סתמית יש בו בסעיף הזה, בסימן הזה. זה לא חזרה סתמית על מה שכבר נאמר לאל בסימן י' א', אלא רמז ורקע והסברה בכיוון הפנימי העיקרי שאותו חבר הולך להרחיב בהדגשה בסימן קוף ג'. כי הוא אומר, קרא משה לתורתו את עמו ואנשי לשונו, והשם יעד אותם לשוב ולהזהירם
על תורתו כל הימים על ידי הנביאים. הביטוי להזהירם על תורתו, מה זאת אומרת להזהירם על תורתו? כלומר, לעורר אותם לשמור את תורת משה ולצוותם במצוות תוריות נוספות. וזה נקודה שצריך לשים לב אליה. כי כשאנחנו בשפה שלנו אנחנו אומרים, תשמע, אני מזהיר אותך, אז אתם יודעים מה משמעות העניין, נכון? אז זה נשמע לנו אותו דבר. הוא בא להזהירם על תורתו, מה שנקרא פקח עין, בירבלק. אבל זה טעות. כי בשפה הקדומה, אזהרות זה משמעות אחרת. המילה אזהרה זה שם משתתף. כי פירוש המילה אזהרה למה שבא לעורר אותם לשמור את תורת משה ולצוותם במצוות תוריות נוספות. המצוות כולן נקראות אזהרות. המונח אזהרה אצל הקדמונים אין משמעותו רק התראה במצווה והצבעה על עונשה, כמו שאנחנו מבינים. מזהיר אותך, עשה כך וכך. כלומר, אם תעשה, שמת לב, ואם לא, תחטוף. לא. אלא כפי שכותב הרמב״ם, על והזהרת את הם, את החוקים ואת התורות, זה פסוק של משה רבנו, והזהרת את הם את החוקים ואת התורות. מה זאת אומרת, והזהרת את הם את החוקים ואת התורות? תודיע להם את הדרך אשר ילכו בה על פי התורה והמצוות שתזהירם אתה מאוד ותלמדם התורה והמצווה. אזהרה זאת אומרת לעורר את האדם להבין עניין תורה ומצווה. וכשהוא אומר להם ש יעד אותם לשוב ולהזהירם על תורתו כל הימים על ידי הנביאים, ולא הכוונה שהוא נתן להם פה את התורה ובהמשך יבואו נביאים ויתרו בכם, אם אתם לא תשמרו אתם תחטפו. לא, אלא הנביאים יוסיפו עוד מצוות. הנביאים יזהירו על תורתו כל הימים על ידי הנביאים, ועשה כן כל ימי הרצון והזמן שהייתה השכינה ביניהם. כי זו באמת שיטתו של רבנו. כי בהמשך, כבר דיברנו על זה, נכון? בהמשך, במאמר שלישי, נגיד מפורש, לא כל המצוות קיבלו ישראל בסיני, רק רוב המצוות על ידי משה. אבל יש כמה מצוות דאורייתא, שכנראה זה דאורייתא, על כל פנים זה מסך תרי"ג המצוות, שהם הוזהרו על ידי הנביאים, בניגוד לשיטת הרמב״ם, שאנחנו מאוד מאוד בקונספט שלו, עד שאנחנו לא מכירים את השיטה הזאת של רבינו, גם שיטת התוספות והגאונים. על כל פנים, לפי שיטת הרמב״ם, שיטת הרמב״ם לפי השיטה בגמרא, שאומרת תורת חתומה ניתנה ותרי"ג מצוות נצטוו ישראל בסיני. זה גרסה בגמרא במקור של דברי רבי שמלאי. אמנם הגאונים לא גורסים שם ככה, הם גורסים תרי"ג מצוות נצטוו ישראל, לא משה אלא ישראל, וחלק מן המצוות לא נמסרו בסיני, נמסרו על ידי הנביאים בהמשך. לא רק הנביאים, מלכים, שופטים, חכמים, כל עוד הייתה שכינה. כי בניגוד לשיטת הרמב״ם, שיטת רבנו כזכור, שכל תוקף ההלכה זה מהנבואה. ובניגוד לשיטת הרמב״ם, שנבואת משה היא לא מסוג נבואת הנביאים, ועל כן נביא שורה הלכה בחנק, לפי שיטת רבנו, נבואת הנביאים, יש עוד נביאים שהם יכולים לצוות מצוות. והראיה שאברהם אבינו נצטווה על מצווה, ויעקב אבינו נצטווה על גיד אנשים, והם היו נביאים ולא היו משה רבנו.
ואנחנו מצווים מהם. היו, זה היה מצוות לפני מתן תורה שבסיני, שכזכור, משה לא ביטל את המצוות הקודמות, רק הוסיף עליהם, וגם פה לא מילא את כל המכסה, אלא יבואו עוד מצוות עד שתהיה המכסה תרי"ג, בהמשך הדורות. וזה מה שהוא אומר להם, קרא משה לתורתו ואת עמו ואנשי לשונו, והשם ייעל אותם לשוב ולהזירם על תורתו כל הימים, על ידי הנביאים, שהתורה ממשיכה להינתן. נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה השם נותן התורה. התורה לא ניתנה בפעם אחת בלבד, אלא ממשיכה להינתן עוד ועוד בהמשך הדורות. אז כן, אז הוא ייעד להזירם על תורתו, כלומר לעורר אותם לשמור את תורת משה ולצוותם במצוות תוריות נוספות. וכפי שיבואר במאמר שלישי, תוכן הפסוק, נביא בקרבך, מאחיך כמוני יקים לך השם אלוהיך, אליו תשמעון. שהכוזרי מסביר את זה, שאם הוא יצווה אותך מצווה ויגיד השם ציווה מצווה נוספת, תקשיב לו, כמו שאתה מקשיב לי. ובא חבר לומר למלך, לא הבנת כראוי את דבריי על מצוות תורתנו. כאשר אמרתי שכולם מדבר השם אל משה וכולם כתב משה ומצרן לעמו וכו', לא רק התכוונתי לומר שישנה ודאות למסורת העם ונכונות לקיים את זה, כי זה בא ממקור נעלה, שולח, שלוח וכו', והכל מדויק ואמין. לא התכוונתי רק לרעיון הזה. לא, כי כוונתי להצביע על עניין אלוהי החי בקרבנו. הוא איננו מקור אינפורמטיבי אמין בלבד. כי לו זו הייתה הנקודה ותו לא, מספיק היה אזכור מציאות ספר תורת משה המסור מדור לדור שבידינו. כי אנחנו 900 שנה אחרי שמשה היה, עוד היה בידינו הלוחות, ואחר כך יש בידינו העתקת הספרים שכתב משה, והם מאמינים כי דור לדור לא מזהה. כי הלא הספר משמר את האינפורמציה האלוהית בצורה מדויקת ביותר. אז תגיד את זה. אך כאשר השם מייעד אותם לשוב ולהזהירם על תורתו, כל הימים על ידי הנביאים, הוא מקבע תודעה כי משה אינו תופעה חד פעמית. משה איננו תופעה מקרית. כי הנבואה היא תופעה שייעוד העם הוא שתהיה נמשכת ומתמדת בו לדורי דורות, כי הנבואה היא תכונתה מעצמית. מקרה לא יתמיד, אז הוא היה אימפרוביזורי, היה אפיזודה, היה מאורע חד פעמי ונגמר. אבל הנבואה אצלנו זה לא מאורע חד פעמי, ככל שמרשים שהיה, אלא זה הטבע שלנו, זה המציאות שלנו, זה ספרת החיים שלנו. והיא נמשכת לדורי דורות, ולכן גם התורה נמשכת וניתנת לדורי דורות. כי הנבואה היא תופעה שייעוד העם הוא שתהיה נמשכת ומתמדת בו לדורי דורות. כי הנבואה היא תכונתה מעצמית. נבואתיות זו אומנם כוללת גם תכנים אינפורמטיביים והדרכות לפרט, למשפחה, לחברה ולאומה בכללה, אך היא איננה רק מקור מידע אלוהי, כי אם עניין גדול ועמוק הרבה מעבר לזה, היא מימד הווייתי, היא נצח ישראל, הנבואי, החי והקיים, המגלה את האחדות הגמורה שבין העניין האלוהי וחיי האומה, היא התחברות האלוה איתנו, התחברות האלוה בנו. היא שרות העניין האלוהי או הדבר האלוהי בנו. אם כן, מצביע חבר בזאת על הנבואתיות, כחיות העניין האלוהי שבנשמת כללו דורות האומה. מימד הווייתי אמוני זה הוא מהות חיוב מצוות התורה אותנו. חיוב התורה עלינו הוא מצד היות לו התחברות עמנו ויותנו סגולת בני האדם. אז את זה הוא כבר כולל במילים והשם ייעד אותם לשוב ולהזירם על תורתו. ועשה כן כל ימי הרצון והזמן שהייתה השכינה ביניהם. כי מה הייתה השכינה? השכינה זו הנקודה. יסביר החבר לקמן, אתם יודעים, מה שאנחנו כל הזמן משננים. במאמר שני, אז יש הגדרה, מה זה השכינה?
היא הייתה שכינה בישראל בבחינת רוח החיים בגוף האדם, מעניקה להם חיות אלוהית. חיות זו היא הנבואתיות, מקור הנבואה הקונקרטי, שהיא היא הממד ההווייתי המתמיד. זו סיבת נאותות הנפש לקבל את כל המצוות ללא הטלת ספק או סייג, כי הם חיינו באורך ימינו, כי הם דבריו החיים הקיימים, נאמנים ונחמדים, לעד ולעולמי עולמיים, על אבותינו ועלינו, על בנינו ודורותינו, על כל דורות דרך ישראל עבדיך. לכן נאותה הנפש לקבל. זה לא בגלל שאני בטוח שלא משקרים אותי ואבא שלי לא שיקר אותי. נכון? למה כל הנקודה של המסורת והקבלה? נאותות הנפש לקבל. זה שזה ממתמיד מדור לדור, סימן שיש משהו בטבע הנפשות שרוצה לקבל את זה. למה? כי זה תכונתם הנפשית. כי יש פה נבואתיות. אוריינטציה זאת תקבל חיזוק ופיתוח בסימן הבא. אמר חבר, אז הנה עכשיו הוא מכה בו. הוא אומר, רגע, שאלת בעצם מה זה הצניעות האלוהית הזאת? לכאורה, אז הוא התחיל, זה סגנונו של המלך, הוא גם, כן, זה יפה מאוד מאוד משכנע, אבל בעצם מה משכנע בזה? זה מלך אביון, אין לו נאומרות, אין לו טבעיות גדולות מעצמו, והוא עומד למשימות של עצמו, זה באמת יפה, זה יותר יפה מאשר בן אדם שלוקח לעצמו משימות גדולות ולא עומד בהן. אבל רגע, פה אנחנו מדברים על אלוהים, לא? שיקח משימה גדולה ויעמוד בה. למה לא? למה הוא, אם הוא ברא את העולם, אז למה שהוא לא ידריך את כל בני האדם? שאלה טריוויאלית. אז אומר לו חבר באירוניה, האין זה יותר נכון וראוי שיהיו כל החיים מדבר? ואתה שואל את זה, יש לי עוד שאלה. אתם מבינים? מבינים אחרות. אין מקום לשאלתך. כי קו חשיבה כזה ימשיך בהכרח לטענה מדוע לא ברא הקדוש ברוך הוא את כל בעלי החיים מדברים. ואם כן, תשאל עוד שאלה, מדוע שלא יהיו גם הצמחים בעלי חיים? והדוממים צמחים, כלומר בעלי חיים, כלומר מדברים. וכך אתה מדבר, אז לא קלטת כלום. רק איך אומרים בשפה של ימי הביניים, לא קלטת כלום. שכחת. שכחת את כל האוריינטציה המציאותית שעסקתי לבנות לך. מה שנאמר קודם על השתלשלות זרע האדם ומשך השראת נבואתיות העניין האלוהי באיש שהלב האחי מסבילת האדם. פה אני מתרגם אחרת מאיך שכולם תרגמו. ואני חושב שפה אני מעדיף את התרגום שלי. כי פה מתרגמים, אתם רואים, אמר חבר, האם לא היה יותר טוב שיהיו בעלי החיים כולם מדברים? אם כן שכחת מה שקדם סרצי הדת, ומשך חול העניין האלוהי הנבואי. חול העניין האלוהי הנבואי. אני מציע, במקום להגיד את המשפט הארוך והמסורבל הזה, תגיד את המילה היקרה מאוד, הנבואתיות. כי העניין האלוהי הנבואי, זה פירוש המושג נבואתיות. חול העניין האלוהי הנבואי. אז אני מציע שכך יהיה מתורגם. אם כך אתה מדבר, שכחת מה שנאמר קודם על השתלשלות זרע אדם, ומשך לך השראת נבואתיות העניין האלוהי באיש שהיה לב האחים וסגולת האדם. ועל ידי זה, אז המילה הזאת שאני כל הזמן משתמש בה, נבואתיות, אז זה לא רק המצאה שלי של איזה רעיון, אלא זה הרעיון שרבנו כותב אותו פה בצורה מרוכזת, ויש לו ביטוי. רק הנה, אל תגיד ביטוי מסורבל, חול העניין הנבואי באיש היה לב האחים וסגולתו, תגיד שריעת הנבואתיות. אתה לא אומר חול הנבואה, אתה אומר העניין הנבואי, העניין האלוהי הנבואי. אז זה בדיוק הגדרת המושג מהנבואתיות. אז משך השראת הנבואתיות, העניין האלוהי, באיש היה לב האחים וסגולת האב. אז ישנה פה מגמה איכותית. זה מה שאני חינכתי אותך, זה מה שניסיתי להפיל לך סימון, זה אני מדבר כל הזמן.
ישנה פה מגמה איכותית, הולכת וצומחת, הולכת ומתעדנת, מתעלה וחושפת את האופי האידיאלי המחיה אותה, מתגלמת בריכוז תמציתי, באיש הלב והסגולה, מקבל האור ההוא. בעוד שאחרים, כקליפה, אינם מקבלים אותו. עד שבאו בני יעקב, כולם סגולה ולב, נבדלים מבני אדם, בייחוד אלוהי, העושה אותם כמין אחר ומהות אחרת, מלאכית. מבקשים כולם מעלת הנבואה, ורובם מגיעים אליה. מי שלא הגיע אליה היה קרוב לה במעשים הנרצים והקדושה והתרה ופגישת הנביאים. במילים אחרות. אומר החבר לכוזרי, שאלתך נובעת מאי קליטת הרעיון המרכזי שעסקתי לבנות אותו להצגת האוריינטציה המיוחדת של היהדות בעניין האלוהי. שכחתו, כלומר, אי קליטתו של הכוזרי את התוכן המרכזי הזה, היא משום שאור נשמתו היהודית עדיין אינו זורח במילואו, ולא חדר בכל מבחי נפשו. וצללי דמדומי השיגים שבנפשו הגוית, ובין נשמתו, אתם זוכרים? הגר, אז יש לו נשמה יהודית, אבל רוח, נפש וגוף, לא כל כך. או לא. והצדדים האלה הם מעכבים. אז צללי דמדומי השיגים שבנפשו הגויים נותנים רישומם באוריינטציה האלוהית שלו. והאוריינטציה האלוהית שלו, הוא לא קולט כל כך את המושג עניין אלוהי. דבר אלוהי ועניין אלוהי לגבי זה אותו דבר. אתם זוכרים שבהתחלה אבן תיבון, במקום הראשון ששם תרגמו אחרים, עניין אלוהי, אבן תיבון תרגם דבר אלוהי. זאת אומרת, כשהוא דוחה את הפילוסוף, אז המלך אומר, אין ספק ש... עכשיו זה מחלוקת בין המתרגמים. כולם מתרגמים שם שהקשר בין העניין אלוהי והעולם הוא אחרת מה שאתה אומר. אבל אבן תיבון, אז הוא תרגם הדבר האלוהי. אבל מי שהמציא את המושג עניין אלוהי זה אבן תיבון, אז למה? זה אותו ביטוי שזה לכל אורך הזמן. כל אחד דרך אתה משתמש בו בתור עניין אלוהי. אז שם הסברנו בגלל ש... טוב, כי שם הוא עדיין מדבר פה מלך הקרא, מלך האלילי. בא מכל התרבות האלילית, והאוריינטציה הבסיסית שלו היא כזאת. אחר כך בסדר, החבר ידבר על העניין האלוהי, אבל הוא מדבר על העניין האלוהי והוא שומע אותו הדבר האלוהי. לא מבין את ההבדל הגדול בין המושגים. כל פנים, ככה זה מצטר בנפשו. והוא כל הזמן שומע את כל מה שאומר, רק תופס אותו מבחינה הקליפתית החיצונית. כל הזמן הוא שומע אותו רק מבחינת ההופעות הפרטיות, ההיסטוריות, והמופע הקסמים המדהים, האלוהי, ובירור, הבירור על ידי המופע הזה, שאכן האלוהים הוא גדול, והשליח שלו כמו, והמשולחים גם כן חשובים. וכך הוא מפרש את כל המילים. כל מה שאני אומר, עד כאן, פה, הסגה נעצרה, פה, בסעיף שלנו. אז כן, אז יש צללי דמדומי השיגים שבנפשו הגוי נותנים את רשומה באוריינטציה האלוהית שלו, והיא של דבר, דבר אלוהי, דבר כשאר דברים. אני מצטט פה את מי? את הרמב״ם. מי שמעלה על דעתו שהאלוה הוא דבר כשאר דברים, אז אוי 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 אוי. זה עובר בואי דעזור. אבל ככה הוא מבין. מה זה אלוהים? אלוהים זה העצם המושג הבלתי מושג. העליון. שיחסנו אליו מתמצא בעריגה. והעריגה הזו ממסמסת את כל התודעות, את כל הערכים, את כל ההשכלות ואת כל ההרגשות. כי לעומת השגב האלוהי האינסופי, הכל הבל ועין. האוריינטציה הזאת היא יסוד האלילות. הקיבעון המוסרי שהלם הנפש האלילית נובע ממנו. זו האוריינטציה הגויית. קולקת את השגב האלוהי האינסופי, ולעומתו, התחושה היא התאפסות. התאפסות של ההכל, של השכל, של המ...
מוצר, אסתטיקה, רגשות, בחיים, הכל מאבד את ערכו, כי מה כל זה לעומת האינסוף? אבל אצלנו זה לא כך. אצלנו הזיקה אל מקור המקורות הדעד היא כאל ערך שאומנם הוא למעלה מכל הערכים, אך דווקא בגלל זה הוא מבסס את הערכים כולם. העמדה הגויית, האלילית, היא עומדת אל משהו ערך בלתי נערך, אינסופי, והיא לא מרגישה את האבסורד שבעמדה הזאת, אבל זו עמדה לעומתית. האל הוא אינסופי, נערץ ומקדש ונעלה ומרומם, ואני מה? אפס לעומתו. אבל עצם העמדה הזאת היא כבר, עם כל הסופרלטיבים, עם כל ההרצה ביחס לעצם האלוהים, נשגה באינסופי. ברגע זה היא עושה אותו סופי. כי הנה, זה הסוף שלו. פה. אותו רגע שאני מתחיל, האלוהים נגמר. ואני, ומה אני? אפס, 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 אפס. ועוד איזה. אפס, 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 אפס. לעומתו. אבל אני נמצא לעומתו. זה שיש לך עמדה לעומתית, אז היא מגבילה, אתה קורא לזה אינסופי, זה סופי. זה אלילי. ואחר כך יש לזה עוד המון השלכות. כי אלוהים אינסופי. המילים האלה זה מילים נרדפות לכך שאני אינסופי לכותל. האמת וחשוב, ואני הפוך מזה. אין סוף לשקר ואין סוף להבל ואין סוף לכותל ואין סוף לכלום. אפס. זה באמת מאוד מרגש ברגע הראשון, כמה לי גדול וכמה אני קטן. העניין הוא שאני רוצה לאכול ארוחת ערב. עכשיו, זה חשוב שאני רוצה לאכול או זה לא חשוב? אני רוצה ללכת לישון. זה חשוב או לא? אז לפני רגע אמרתי שזה חשוב בחשיבות של אין סוף לחוסר החשיבות שלי. אז למה אני הולך לעשות את זה? אבל עובדה שאני עומד לעשות את זה. לא רק את זה, אלא כל החיים שלי אני עושה. אבל כל מה שאני עושה, זה מוכחש ממה שאני אומר פה עכשיו. כי אין שום חשיבות. אין שום חשיבות, אבל אני נורא רוצה את זה. כל מה שמעניין אותי בחיים זה מה שלא חשוב. אבל מה שחשוב האלוהי, האמת, מפריע לחיים. עד כאן בלי שקרים. זה מה שיוצא מכל ההצהרות והעמדות שמתחילות לכאורה בצורה נפלאה. ומה יוצא בשורה התחתונה? יוצא שאי אפשר כך לחיות. אבל אדם מוכרח לחיות. אז הוא יוצר תחליפים. אז בסדר, הוא אינסופי, אבל יש לו מייצגים שאותם כבר אפשר לנשום לידם, ואם אני אנשום או לא אנשום, זה כבר לא כל כך בעל ערך אינסופי לחוסר החשיבות שלו. אבל אני דווקא מת לנשום, למרות שזה ממש לא חשוב. אז הנה, פה נוצר הצורך הנפשי לעבודות זרות, לתחליפים, למחשבות אחרות. כי אדם לא יכול לחשוב על הרעיון הזה של הגודל האינסופי ולהישאר בו. כל הווייתו מכחישה את זה. חוץ מזה שזה מטומטם, פשוט מבחינה לוגית. וכל פנים מצידי צדדים, רק הדבר הוא, זה היה יכול להיות מצחיק בטיפשות שנוזלת מכל הכיוונים בהרצאת הדברים הזאת, אבל זה לא מצחיק, זה פשוט עצוב, כי שם נמצאת כל האנושות. ואת הדברים הכי פשוטים שאני אומר פה לא עושים חשבון עד הסוף, אבל ככה הם מתנהגים, וזה מסביר את כל מה שמתרחש באנושות הדתית מכל הסוגים, כל המינים, החל מהאלילות, כלי בדתיים, וזה השלב המפותח שזה, זה מביא לאפיקורסות. בעצם יום אחד מתחיל השכל קצת לעבוד, אני קצת לעבוד, אומר, אתם יודעים מה? אין דבר כזה.
תפתור את הבעיה עד שאתה ממציא פה את כל עשיית הלשמיה בים של אלים, בים של רעיונות, בים של תחליפים. יש לי הצעה יותר. באמת, אין דבר כזה. וואו, אם אין דבר כזה, אבן נגולה מעל החיים. סוף כל סוף אפשר להתחיל לנשום. והאמת שבאמת אין דבר כזה. אז גם באמת שאין דבר כזה. וחוץ מזה, זה כיף שאין דבר כזה. רק לקח לאנושות אלפי שנים להגיע למסקנה הזאת. אבל בעומק העניין היא נמצאת באותה פראות, שהיא מגיעה למסקנה, היא נותנת לה לנשום שאין דבר כזה, נמצאת באותה פראות בפרימיטיביות. היא קוראת לעצמה נאורה ומתקדמת וסופיסטיקיידת וביקורתית והשכלתית ופילוסופית. חופשית, עוד המון תארים. הם כולם נמצאים בגן הילדים של איפה שנמצא האנושות, בחנות של פרח. ומבחינה מהותית, שום דבר לא השתנה. זה אותו גובה, גובה הדשא, גובה כלום. ולעומת כל האפס והתוהו הזה, עומד את היהדות בקוטב אחר, מראש. משפטי הפתיחה. זה המבדי בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. זה מה שמסביר לו פה. אצלנו זה לא כך. אצלנו הזיקה אל מקור המקורות עדי אב, היא כאל ערך שאומנם הוא למעלה מכל הערכים, בוודאי שהוא בלתי לית מחשבה תפיסה בכלל, בוודאי שהוא אינסופי, אבל עד רבה, דווקא בגלל זה, הוא מבסס את הערכים כולם, הערכים לא עומדים בצורה לאומתית מחוץ לו, הוא אינסופי, ממילא אין דבר שלא כלול בו. והמציאות האובייקטיבית, היא לא נגמרת כאשר מופיעה המציאות הסובייקטיבית, אלא היא כוללת את כל הסובייקטים. הוא מתגלה כמגמה, הערך שהוא למעלה מכל הערכים. אז הוא מתגלה כמגמה, כנשמה, כחיות, כרוח העולם בנפשו ושכלו וחייו, שעל כן הוא כבר חיי העולם. אז הוא לא רק יחיד, נשגב למעלה מכל המושגים שלנו, שהם לעולם מפרטים את הדברים ותופסים את הריבוי. עם ריבוי אנחנו לא יכולים לתפוס שום דבר. אבל הוא גם חיי עולמים. וכחיי עולמים, הוא מחיה את הכל ואתה מחיה את כולם, ושוחט בקרבם ומתחבר בהם. חיות בעלת אופי, מגמה, אידיאל חי, והוויית כלל דורותינו מלבשת את התגלותו כעניין אלוהים. אצלנו זה לא דבר אינסופי, וממילא הדבר הזה שנשמע לך אינסופי הוא דבר כמו שאר הדברים. זאת אומרת שהוא עצם כזה, הוא גוש כזה. אצלנו זה לא דבר. אנחנו מדברים על העניין האלה, זה נכון, שהעניין האלוהי זה רק ההתגלות שלו. הוא עצמו, הוא יגיד פה, המשך הספר. שהוא מילה, שהוא מחשבה, והעין מתעששת, ונסוגה מלדבר בכלל בעניין. אבל הוא מתגלה כעניין וכשוכן, עניין אלוהי השוכן בנו, הוא מתחבר בנו. אידיאל חי והוויית כלל דורותינו הלבשת את התגלותו כעניין אלוהי, שהוא אצלנו כנפש ביחסה אל הלב. אנחנו יגידו לו, אמר שני, היש כולו הוא התגלמות העניין האלוהי, וממילא החותם הענייני חתום באופי כל היש. כל היש זה היחס האלוהי והיחס לאלוהי. עצם ההוויה, עצם החיות של כל היש, זה התגלות האלוקות. ובנו זה מתגלה באופי המרוכז. והיש בנוי בצורה של מדרג. צומח זה לא דומם. והאיכותיות של החי גבוהה מזו שבצומח. והמדבר למעלה מן החי. ואין כל עניין של כל פרטי המציאות יהיו באותה איכות.
כשם שאין עניין שהאצבעות תראינה ואוזניים תדברנה ושהעיניים תמששנה. כי המציאות אורגנית היא, אחדותית היא, חיה, גילוי של עניין היא. איכות המתגלה בעבר אחד נותנת היא את עניין איכותה בכל האיברים כולם. כל החלקים משלימים את כל החלקים בשלמות האורגנית האחת. אמונתנו היא בהוויה האלוהית המתגלית כאלוהי אברהם, יצחק וישראל, שהוציאנו ממצרים והנחילנו את ארץ כנען, אחר אשר הבירנו את הים ואת הירדן וכולי. אמונה שהיא קשר החיים בעניין האלוהי ההולך ומופיע בהווייתנו, בחיינו, באופי ההיסטוריה שלנו כעם, לא בחוויית הרושם המהמם ומאפס של העמדה הלעומתית לכוח העליון, לבורא, לדבר האלוהי המחולל אין קץ דברים מחוץ לו, שביניהם כאחת מריבי רבות הפרטים הברואים מוצא האדם גם את עצמו. לא, לא זו הכוונה ולא זה מבוא העיר. אמנם באוריינטציה הלילית הזו אין מקום להבדלה בין כל ברור לכל ברור אחר, כי כפי שאמר החבר עוד בסימן חבזיין, אילו היה חיוב התורה מפני שבראנו, היה שווה בה הלבן והשחור, כי הכל בריאותה. כלומר, לעומת עצמותו הבלתי נתפסת של הבורא, אין מקום כלל למדרגות במציאות. הכל שווים, כי כל ימינו פנו בעברתך. הכל שווה, הכל שווה ערך, וכל דיירי ארעה כלה חשיבי. טוב. Thank you.